היי נשים מקורות, זאת שוב פעם, אני מיכל. סוף סוף הגיע הזמן שחיכיתי לו מלא זמן, וזה בעצם לעשות את המפגש הראשון שלי. אני ממש ממש מתרגשת, כי תמיד רציתי להיפגש איתכם, לדבר איתכם, לעשות מה שבא לכם, ובאמת, כי זה מגיע לכם. אני רוצה בעצם להגיד לכם תודה פנים מול פנים על זה שאתם תומכים בי, וזה שאתם אוהבים לצפות בסרטונים שלי, וזה שאתם תמיד איתי בעצם. וחשבתי על זה, אני מעל 3 שנים ביוטיוב, ושום צבא לא יפריד בינינו. אז כן, פשוט התפנה לי זמן, סוף סוף, כן, תודה צהל. אז בחופשת הפסח, בשבוע הבא, ביום שלישי, ב-26 לרביעי 2016 כמובן, משעה 4 בצהריים עד שעה 6 בערב, בקניון הקריון בצפון, כן, אני מתחילה איתכם צפונים, שמי שלא יודע זה בקריית ביאליק, אז אני אעשה את המפגש הראשון שלי ברחבה הגדולה בקומה הראשונה, שמי שלא יודע זה ליד סופר פארם, TNT, מקס, טימצקי, בקיצור שמה. אז אני מחכה להיפגש איתכם. מי שלא גר בצפון וגם רוצה להגיע, אז ברור שתבואו, זה אין לזה הגבלת גיל, כולם מכל הגילאים יכולים להגיע, כמובן שזה בחינם. כל הזמן ביקשתם ממני, תעשי מפגש, תעשי מפגש בצפון, בדרום, במרכז, בזה, בנה, ננה, ננה. אז מי שלא יכול להגיע, אל תדאגו, אני ארגן בעתיד גם מפגשים בדרום ובמרכז. אז אם אתם מגיעים, בבקשה תכתבו לי בתגובות כאן למטה, כי אני ממש מפחדת שאף אחד לא יגיע. באמת אבל. ואם לא הספקתם לרשום את הפרטים, אז כמובן שרשמתי הכל פה בקופסת המידע למטה, וגם פרסמתי בעמוד של הפייסבוק ובאינסטגרם, אז חן חן. אז ניפגש בשלישי בקריון.